לכבוד יום המשפחה. ובהערכה גדולה לכל קהילת רימונים. רק רצינו להזכיר איך מתנהגים במשפחת רימונים. במשפחת רימונים ההורים משתפים פעולה עם הצוות כדי למצוא פתרונות מיטביים לאתגרים. תודה. במשפחת רימונים יודעים להוקיר תודה. אנחנו בבית החינוך, הצוות החינוכי, ההורים והילדים ביחד, מקיימים שיח דיאלוגי כדי להצמיח את דור העתיד ויודעים להגיד תודה. במשפחת רימונים אנחנו ההורים קובעים פגישה מסודרת ולא מגיעים בהפתעה. במשפחת רימונים הורים פונים למורים בשעות סבירות ובשעות ההתקשרות שלהם. במשפחת רימונים הורים קובעים פגישה ונמנעים משליחת הודעות בוואטסאפ בנושאים חשובים. במשפחת רימונים אנו ממשווים בצורה מכבדת ובונה, מתוך רצון לשיפור ושיתוף פעולה עד לפריחה מיטבית. בוקר טוב המורה החביב. בוקר טוב דולב היקר. במשפחת רימונים ההורים והמורים משמשים דוגמה אישית. במשפחת רימונים ההורים והתלמידים מדברים עם הצוות בכבוד גם כאשר יש חילוקי. לא, תורי. לא, אבל תורי. סליחה. במשפחת רימונים הילדים יודעים תמיד שהצוות פה בשבילנו.